היו שאני אוכלת בורקס ומפעלים חמוצים וכזה. אוי, זה חותך. הבורקס רותח. אפשר לדלג כאילו? ברור. לא הבנתי את ה... וואלה, אפשר תוסיף בבקשה. אבל זה מדלג. אז לוקחים את הביצה. לוקחים עם זה... נו... זית. עושים... והגבונה של הבורקס. איך חסר לי פטמה כזה אחד של בקבוק? איך יכול להיות? איך יכול להיות? רוצה זיתים הכל גם? הנה. רוצה זיתים? כן, הנה. רגע, נספים. מאיפה חמוץ? זיתים, ביצה ומזירות, בורקסים. בוא'נה, יש בורקס טעים של גבינה עם זיתים. תביא לי לטעום. here. אני רוצה עכשיו נגיד אמצע והצדדים במושב של המטוס יש 3 מקומות. במטוס המעיף הזה היה טוב של אלעל. אוקיי, נכון, במקומות של אלעל יש 3 מקומות. עכשיו נכון, חלון, אני עכשיו ליד החלון, אמצע וצד שאפשר ללכת. אבל אם עושים רווח בין הכיסאות, הייתי ממשיך לבלבל את המוח. ואם היה רווח בין הכיסאות הייתי פשוט יכולה לתת ישר להתפנות. למה לא עושים את זה? וזה של אלעל, המטוס הכי טוב, המטוסים הכי טובים. זה רק נאבד לי מחשב רק לפני שאני אוכלת את זה, כאילו זה הדבר הכי טוב בעולם. נחם בטירוף. ואתם דפוקים כי מי לא אוכל ככה? אין לי זמן להתראה בחלק 2 פוינט.